וזה מה שקרה. הדוקטור עודד קרפצ'יק, המאמן המנטלי של המדליסט ארטיום דולוקפיאט, וספורטאים נוספים רבים ומוכרים, שלום לך, צהריים טובים. צהריים טובים וברוכים, שלום וברכה. אתה גאה היום, אני משער. כן, יש במה. בכלל על הספורטאים שלנו, במה האישית, על ארטיום, אין ספק. אתה רוצה להתייחס שנייה למה שנדב אמר פה, שמשמיטים אותנו מהשידורים, מהתגמר של ישראל? תראה, אני אגיד לך, הכי קל לקפוץ למסקנה, אני לא יודע. אם העובדה הזאת ככה, אני לא מכיר את העובדה, אבל אם העובדה הזאת ככה, אז כנראה שזה ככה. אבל כמו שאמרתי לארטיום, אנחנו נצחים במדרש. לא ינצחו אותנו, לא ינצחו מניפולציות, לא יעזור. באנו ועשינו ועושים תוצאות טובות, ואתה יודע, בסוף לא יכולים לקחת לך את מה שיש לך. יכולים לנסות לעשות רעש מסביב. אבל התקווה נוגנה, והמדליות כסף, וזכינו בהן. אז אתה יודע, תמיד יהיו כאלה שאנחנו אף פעם לא היינו אהובים. באף אחת משנות ההיסטוריה של העם היהודי לא היינו אהובים בעולם. תגיד, הדוקטור עודד קרפצ'יק, אתה גם בחור דתי. אפילו הייתי אומר בואך חרדי, ראיתי בתמונות. אני לא יודע בהגדרות, אני בעל תשובה. בעל תשובה ב-14 שנים האחרונות, כן, ברוך השם. ואתה מאמן המנטלי של המדליסט שלנו, ארטיום ועוד רבים. נכון. השאלה שאני חייב, מתבקשת קצת, התחרויות האלה מתקיימות בשבת, לא? התחרויות מתקיימות בשבת, רוב התחרויות, וזה אירוע לא פשוט, כאילו, כשבתחרות שאני נוסע, במקרה הספציפי הזה לא נסעתי, אבל בתחרות שאני נוסע, כן, זה אתגר, זה ללכת ברגל, זה אתגר. בשביעי באוקטובר היינו באנטוורפן, שזה היה שביעי באוקטובר המפורסם והידוע, שם הוא זכה באליפות עולם. אז כן, זה ללכת שעה וחצי ברגל לאולם, ולחזור שעה וחצי, וזה אירוע של הבטחה. אני לא עושה את החיים קלים לאחרים שם. אבל מקבלים את האישורים המתאימים, ואני עושה את מה שאני עושה. אני רוצה לשאול אותך, לפני שככה נדבר על המדליה של ארטיום אתמול, ועל המסע שעברת איתו, לשאול אותך שאלה כללית, מה זה מאמן מנטלי, ואולי אפילו יותר מזה, איך הופכים להיות מאמן מנטלי? שאלה, תמיד, שאלה מעניינת וטובה, כי מאמן מנטלי זה מישהו שיודע לתת את הכלים, בוא נגדיר את זה ככה, לאנשים יש יכולות, והחוכמה בחיים שלנו זה להביא את היכולות לידי ביטוי בצורה המיטבית. אבל מה שקורה בין היכולת ובין הבאתה לידי ביטוי זה כל מיני חסמים. פחדים, חששות, דאגות, חרדות, כל מיני חסמים שהם מנטליים, שהופכים לרגשיים, שעוצרים אותנו מלממש את המשימה שלנו, את השליחות שלנו, כמו שצריך. זאת אומרת, יש איזה קיר שנבנה בגלל כל מיני תופעות מנטליות כאלה ואחרות, שמונות מאיתנו להיות, בשביל מה שקרה, הגרסה הכי טובה של עצמנו, או בשפה הטיפה יותר יהודית, מונות מאיתנו לבצע את השליחות שלנו לצעה הטוב ביותר. כל אחד את השליחות שלו לפי המתנות שהוא קיבל מהבורא. אז מאמן מנטלי זה מישהו שיודע לקחת ולזהות את החסמים שמפרידים בינך לבין עצמך, שזה מה שקורה, ולדעת לעזור לספורטאי או למנהל או לאיש המחירות, או זה לא משנה, זה יכול להיות גם בזוגיות תחומים שאני עובד בהם, לדעת לעזור לפרק את אותם חסמים, כדי שבן אדם יוכל להביא את עצמו כמה שיותר לידי ביטוי בכל רגע נתון. זה במקרו. זה התפקיד של המאמן המנטלי. איפה לומדים את זה? בגלל שאין רגולציה. אין רגולציה לתחום האימון המנטלי. לפסיכולוגיה יש, לאימון מנטלי אין. אז לומדים את זה בצורות פרטניות. יש קורסים שאני עושה ומכשיר מאמנים מנטליים על סמך ניסיון של 28 שנים, ויש בתי ספר אחרים שמכשירים מאמנים מנטליים. יש פסיכולוגים שהם פסיכולוגים של ספורט שעושים הסבה לאימון מנטלי, שזה לפעמים מתמשק אחד עם השני, לפעמים יש טיפה שוני בשיטות העבודה, אבל זה הרעיון. כמאמן מנטלי, מה היית אומר לעם שיושב חרד ומפחד מטילים שישוגרו לכאן מכיוון איראן? להתחזק באמונה. אבל, אתה יודע, זה הרי מה זה חרדה? בסופו של יום חרדה זה תמונת עתיד שלילי. כלומר, זה דמיון. דמיון. כי באדם שיושב כרגע וחרד, אז כרגע המצב שלו הוא בסדר. פיזית, בנקודת ההווה. אוקיי? כי אם הוא לא היה חס ושלום מצבו בסדר, אז הוא היה עסוק במה שלא בסדר לו עכשיו. נכון. ואז לא היה לו זמן להיות חרד, כי הוא לא היה עסוק בעתיד.
ברגע שאני ואתה יושבים ועושים ספקולציות עתידיות, גם אם הן ריאליות, וכבר ראינו 200 פעם בחיים שלנו, בהיסטוריה שלנו, שספקולציות התהפכו 200 פעם. ולכן חרדה זה מיקוד בעתיד שלילי, ראיית חלק מהמציאות. תסריט שלילי שאני הופך אותו להווה. המוח שלנו לא יודע להבדיל בין דמיון לבין מציאות. ונכון, נותן לי לחוות עכשיו את החוויה כאילו היא קורית. בדיוק כמו דרך אגב, שאנשים ילכו לסרט אימה בקולנוע. הם יודעים שזה סרט, הם שילמו כרטיס ומוכרים פופקורן. אבל הלחץ גם והדופק שלהם יעלה, כאשר יהיה איזה אירוע מותח, איזה מוזיקה מלחיצה. אותו דבר. הבנתי. אז לעם, אני אגיד, תקשיב, אומרים... אני באמת אומר להתחזק באמונה, ואני אומר את זה גם לאדם שהוא לא שומר תורה ומצוות. או לא מאמין. לא, או לא מאמין, אין לו מאמין. מי שלא מאמין, מאמין שלא. אין דבר כזה. אין אופציה. כלומר, אין מישהו שהוא בלי אמונה. בגלל שאנחנו חיים בעולם של אי-וודאות כמעט טוטלית, אז הבורא נתן לנו שתי אופציות. או להאמין, או לנסות לשלוט על כל דבר. וכשאתה נוסע לשלוט על כל דבר, אתה רק מגדיל את הלחץ. אז תבחר את האופציה של האמונה. אני אומר עוד פעם, אמונה שאתה רואה תמונה עתידית, שהיא שלילית, זה אמונה, אבל זה לא ידיעה, זה עתיד. אני רוצה לשאול אותך בהקשר הזה, אם ניקח את הדוגמה של ארטיום דולוקפיאט, מי שעקב אחריו במשחקים האולימפיים, ידע שהוא עלה לגמר ככה באור שיניו, ואחרי ביצוע לא טוב, הוא גם בא לאולימפיאדה בתוך תקופה של פציעות. ואיך באמת, אני חששתי שזה דבר שיגרר איתו גם לתוך הגמר, כלומר שהוא לא יצליח להתאפס על עצמו, מתוך זה שכבר, אתה יודע, התמונה הזאת, תמונת החרדה של דבר... תמונת העתיד השלילית שאמרת. כן, היא כבר נתקבעה בראשו, כי זה מה שהיה בעבר. והנה ראינו אותו עומד, הוא מצליח להוציא מעצמו ביצוע יותר טוב למעשה ממה שהוא הוציא באולימפיאדה הקודמת, אפילו נכון. מבחינת הציון. אז הוא ממש התעלה על כל החששות. דימינו את זה בשיחה האחרונה שלי איתו לפני הגמר, זה היה ביום שישי, דימינו את זה לחללית שעולה לשמיים, ויש לה את המיכלי דלק, שברגע שהמיכל דלק דרך גמר לדחוף אותה, הוא נופל מהחללית. הוא לא ממשיך איתה, כי הוא משקל מיותר. נכון. וניסינו לדמות, בעבודה שאנחנו עושים בדמיון מודרך, וניסינו לדמות את המוקדמות למיכל דלק הזה. האם אתה לוקח אותו איתך לגמר, או האם אתה נותן לו ליפול? עכשיו, זה לא מופע קסמים, אנחנו עובדים יחד רצוף בצורה אינטנסיבית פה שנתיים. כלומר, יש טכניקות עבודה שהוא יודע להזיז, להשיח את הדעת. אוקיי? להשיח את הדעת ובאמת לא לקחת את המוקדמות איתו. היה לו פשוט. המוקדמות הורידו אותו מאוד נמוך. בנוסף לזה, השבוע האימונים בין המוקדמות לבין הגמר, זה היה שבוע שמבחינתו לא היה שבוע מוצלח, כי הוא לא הצליח לבצע... אפילו פעם אחת תרגיל שלם בלי מידע, שזה עוד יותר מגביר. מידע מפריע למה שאתם, למנטליות? זה מסליח את הדעת לכיוון, רגע, אז אולי באמת אני לא קשיר, אולי באמת אני לא מספיק. עכשיו, תחשוב שגם כל התקשורת עושה רעש סביב, לא הלך לו במוקדמות, לא הלך לו במוקדמות, לא הלך לו במוקדמות. ועכשיו מספרים סיפור שיש לו כבר ניסיון של אולימפיאדה שנייה. זה לא ניסיון. הדבר היחיד שדומה בין האולימפיאדה הראשונה לאולימפיאדה השנייה זה השם אולימפיאדה. אתה מגיע לאולימפיאדה שנייה שאתה אלוף אולימפיה, אתה אלוף עולם ואתה אלוף אירופה. זה משקולות על הכתפיים שלך. ופתאום לא הולך לך במוקדמות. זה סלט שלם שבשבוע הזה היינו צריכים לעשות עבודה מאוד גדולה שהוא עשה אותה כמו אלוף אמיתי, עבודה של ניתוק. היכולת שלי להסתכל על התמונה המלאה. התמונה המלאה זה מי אני באמת. לא מי אני על פי השבוע האחרון. מי אני באמת. למשל, לקחת, לשאול אותו שאלה פשוטה. קח את כמות הפעמים שנפלת לעומת כמות הפעמים שעמדת. מה היו יותר בקריירה שלך? זה אומר, אפשר להשוות, כמות הפעמים שנפלתי הרבה יותר. אמרתי, נכון, ועדיין אתה אלוף עולם, אלוף אולימפי ואלוף אירופה. כלומר, אין יחס ישר בין הפעמים שאתה נופל להישגים המקצועיים שלך. אז למה עכשיו אתה מחבר את הקשר הזה? זה לא קצת תקשה עליו שלא היית איתו בימים הדרמטיים האלה? אני מאמין שכן, אני מאמין שכן. אני השתדלתי להיות יחד בקשר של פעמיים ביום. מהרגע שהוא יצא, פעמה, אני איתו בקשר בארץ, אבל מהרגע שהוא יצא, בוקר ערב, בוקר ערב, בוקר ערב, לפני אימון בלילה בסוף יום, לפני אימון בלילה בסוף יום, עבודה מאוד אינטנסיבית, תכתובו תוך כדי, כל הזמן לתת לו שהראש שלו יהיה במקום שאנחנו רוצים שיהיה. כי כשהוא שם, יש הרבה גורמים שהמשיכו את הראש שלו למקום שאנחנו לא רוצים שיהיה. לא מתוך רוע, מתוך סקרנות עיתונאית, מתוך המון דברים אחרים, שלא לדבר על המצבים הביטחוניים שהם חווים שם.
בהודעות שהוא מקבל לוואטסאפ, שהוא קיבל הודעות... זהו, אני ראיתי שהרבה עיתונאים חששו, ובהתחלה, כשהיו כמה כישלונות, אמרו, אולי זה העניין, שבגלל המצב הביטחוני, ובגלל שיש הרבה יותר הבטחה סביב המשלחת וכולי, אז זה יפגע בספורטאים שלנו, והנה האולימפיאדה הפורה ביותר בתולדותינו, נאמר את זה כך, ונקווה שזה לא יסתיים כאן, יש לנו עוד כמה מעמדים רציניים להישגים. נכון, אני חושב שבאמת נעשה עבודה טובה, אני מכיר את הסגל גם של הצוות של המאמנים המנטליים. אני עובד אומנם עם ההתעמלות ועם ארטיום, לכל ענף יש מאמן מנטלי. ואני מכיר את העבודה שאנחנו עושים לאורך השנה. ואני שמח שזה מקבל הרבה יותר, ראינו השנה את סיימון ביין, אחרי שבאולימפיאדה הקודמת התכנסה לגמרי, והיא נותנת פה אולימפיאדה שהיא השגה לפנתיאון. אז... אני חושב שיש יותר מודעות לצד המנטלי כ-game changer בדרך להצלחה. תגיד לסיום... יש לי איזו שאלה אולי ככה לפני השאלה שדוב לסיום שממש מרתקת אותי. האם יש מישהו מחכמנו שאתה לומד, מישהו מהרבנים, מהדמורים, מחכמי החסידות, שהוא ההשראה הכי גדולה שלך כמאמן מנטלי? לספורטאים? התשובה היא כן, לכל שיטת העבודה שלי. שיטת העבודה שלי נקראת שיטת FTC. freedom to choose, זה חופש לבחור, וכל כולה, ב-14 שנים האחרונות, מבוססת על ספר התניה, על האדמור הזקן. כל שיטת העבודה, כל המושגים, הכל בא משם, אני כמובן עושה התאמות למי שיושב מולי. יישב מולי אדם דתי, אני יותר דבר איתו במונחים האלה, יישב מולי ארטיום, אני יותר עושה, ידבר בשפה שהיא רלוונטית, אבל הם מדברים, אתה יכול לשמוע על ארטיום מדבר איתך על נפש בימית ונפש אלוקית, בלי הבנה פנימית מה זה. והוא מבין מאיפה בא לו הכל הרע. אז כן, אני עובד צמוד, שיטת העבודה שלי עד לפני 15 שנה, כשהייתי גם ראש בית ספר לקואוצ'ינג בבר אילן, וגם בקריירה האקדמית, לא עבדתי על פשוטות פסיכולוגיות, NLP הרגילות, שנחשפתי על ידי אחד הסטודנטים שלי, אז בבר אילן, עוד כחילוני בלשון העממית, לספר התניה, והתחלתי לחקור אותו, ולימים גם זה הביא אותי להיות בעל תשובה, ברוך השם, זה הפך את כל שיטת העבודה שלי, עבדתי איתה עם עומרי כספי ב-NBA, ועבדתי איתה ולבדתי עם אנשים, אז לשאלתך, כן, אדמור הזקן בעל התניה. לסיום, הרב עודד קרפצ'יק הדוקטור. נקרא לך הרב, תגיד... עוד לא זכיתי. מה יותר קשה, לאמן את הגוף כמו הספורטאים שאתה מאמן אותם, או לאמן את המוח שלנו, לתפוס נכון את המציאות, לא להיות חרדים, להיות עם מוטיבציה? עכשיו, לא אובייקטיב, אבל להגיד לאמן את המוח הרבה יותר קשה מסיבה פשוטה, כי בגוף, כל דבר פיזי אתה יכול לגשת אליו ולטפל בו ולראות איפה הבעיה, ולעשות MRI ו-CT ורנטגן, אתה יכול לראות, וכשאתה יכול לראות, אתה יכול לטפל. בנפש... זה הכל, אתה הולך בעולם של אי-וודאות טוטלית. אני לא יודע על מה זה יושב, איך זה יושב. אני אומר, ברגע שאני מתבסס על תורת הנפש היהודית, ואני חוזר חזרה להוראות היצרן, אז קל לי לגשת ולטפל כמו שהיצרן רוצה שנטפל במכונה שהוא שלח פה לעולם. מה שמסביר את חזלנו, איזה גיבור הכובש את יצרו. חד משמעי. סיכמת את זה בצורה הכי טובה. הדוקטור עודד קרפצ'יק, המאמן המנטלי של ארטיום דולגופיאט, והספורטאים רבים נוספים שגם הביאו לנו מדליות בסוף השבוע הזה. תודה רבה לך ששוחחת איתנו, צהריים טובים. תודה לכם, להתראות. תודה.